לצפייה בתיק יש להזין את מספרו תחת כותרת איתור תיק במסך הראשי. באפשרותכם לצפות הן בתיקים ישנים והן בחדשים. לשם כך יש לבחור את הלשונית הרצויה, תיק ישן. כאן תדרשו להזין את בית המשפט, סוג התיק ומספרו. להזנת תיק חדש, נבחר את סדרת התיקים הרלוונטית, תיק בית משפט, נזין את מספרו, ונלחץ על כפתור חפש. תצוגת התיק. תצוגת התיק מתחלקת לארבעה חלקים. הראשון, כותרת התיק המציגה את נתוני התיק הראשוניים, כגון מספר התיק, שם התיק, סוג העניין וכדומה. חלק שני, קוביית החיווי המציגה אינדיקציה למועדי דיון, חיסיון וכדומה. חלק שלישי, עץ התיקיות, מאגד תחת כל תיקייה את הנתונים או המסמכים הרלוונטיים לכל תיקייה. חלק רביעי, מסך הצפייה המרכזי, המשקף את נתוני התיקייה בה ממוקדים. להלן פירוט תחולת התיק. תיקיית פרטים כלליים. בתיקייה זו ניתן לראות את ההליכים הקיימים בתיק ומאפייניהם. תיקיית גורמים. בתיקייה זו מוצגים כלל הגורמים בתיק בחלוקה לסוגיהם השונים, צדדים, באי כוח, מסייעים, עדים, מומחים ומחזיקים. תיקיית פעילויות לצדדים. מסך זה מפרט את רשימת הפעילויות שעל הצדדים לבצע על פי דרישת בית המשפט להגשת מסמכים או תשלומים שונים בהתאם להחלטות שניתנו. על מנת לבצע פעולה כזאת או אחרת, יש להקיש על הקישור תחת כותרת תיאור הפעילות ולפעול בהתאם. במידה ומוצגות פעילויות רבות לגורמים שונים, ניתן לסמן וי בשדה הפעילויות שלי ויוצגו הפעילויות הרלוונטיות בלבד. פעילויות נוספות המתאפשרות במסך זה, דרך הכפתורים בחלק העליון, הינן הגשת בקשה, מאפשרת הגשת בקשות לתיק. פעולה זו מתאפשרת גם ללא כניסה לתיק מהמסך הראשי. הגשת מסמכי רשות, מאפשרת הגשת כתבי הגנה, כתבי תשובה והליכים נוספים כגון תביעה שכנגד המוגשים בעת הגשת כתב ההגנה. הצהרה על ייפוי כוח, מאפשרת קישור עורך דין לתיק כבא כוחו של אחד הצדדים. תיקיית מועדי דיון. בתיקיית מועדי דיון מפורטים הדיונים הקבועים בתיק ומאפייניהם. תיקיית כתבי טענות. בתיקייה זו מוצגים כלל כתבי הטענות בתיק, כגון כתב תביעה, כתב הגנה ומסמכי הליכים משניים במידה והוגשו. אם ברצונכם לעיין במסמך, לחצו על צלמית המסמך בשורה המתאימה משמאל. בקשות. קיימות 3 תיקיות המתייחסות לבקשות בתיק. בקשות לאחר סגירה, בקשות לסעדים זמניים. כל בקשה אחרת תתויק תחת תיקיית בקשות והוראות. תחת כל רשומת בקשה יתויקו המסמכים המשויכים אליה, כגון החלטות, תגובות ועוד. תיקיית החלטות בתיק מציגה את כלל ההחלטות לסוגיהן אשר ניתנו בתהליכים השונים בתיק. תיקיית פסקי דין. בתיקייה זו ירוכזו מסמכים מסוג פסקי דין, הכרעות דין וגזרי דין. תיקיית פרוטוקולים מרכזת את הפרוטוקולים של הדיונים שהתקיימו בתיק. תיקיית מוצגים. כל מוצג מסומן ומתועד בתיק. מוצג הניתן לסריקה יסרק ויוצג. מוצג שאינו ניתן לסריקה יישמר בנאמנות בהתאם להחלטת בית המשפט כפי שהיה נהוג עד כה. תיקיית תיקים קשורים. תציג את התיקים הקשורים ותאפשר גלישה אליהם. תיקיית התיק הכספי. תיקייה זו מחולקת לשתי תתי תיקיות, האחת תציג את מצב החשבון והשנייה פירוט ערבויות ופקדונות במידה ויש. תיקיית סיכומים. מכילה מסמכי סיכומים ותחשיבי נזק. תיקיית מזכירות. מחולקת ל4 תתי תיקיות. הודעות מזכירות. מרכזת הודעות שלא ניתנו על ידי גורם שיפוטי. המצאות שבוצעו. פירוט אופני דיוור מסמכי התיק והאפשרות לצפות באישורי מסירה לדברי דואר רשום. תיקיית ייפוי כוח ותיקיית מסמכים נכנסים לתיק.
תיקיית תיק נייר. תיקייה זו מרכזת את כלל מסמכי התיק השונים, כולל אלה המאוחסנים בתיקיות השונות שהוצגו עד כה. על מנת לאתר מסמכים, ניתן למיין כל עמודה על ידי לחיצה על כותרת העמודה בהתאם לצורך. על מנת לחזור למסך הראשי, יש ללחוץ על הקישור "אתר בתי המשפט" בחלק השמאלי העליון של המסך.